שיהיה. כל דבר, מלחמות, עשיו, יעקב, זה עמלק, זה נאצים, גרמניה, זה אינקוויזיציה, מסע צלב, חורבן בית המקדש, נבוכדנצר, זה הכל כתוב אצל בורא עולם מתחילת הכל, מתוכנת. אז מה? אז לא, מה שאני אעשה, אני אעשה. תיתן דין על כל מה שאתה עושה, כי אתה לא יודע בדיוק מה הקדוש ברוך הוא תכנן. העלים השם מהאדם את הדברים כדי לתת שכר על התאמצותו לעבוד את השם, לעשות את רצון השם, ועונש יעניש על מה שאתה לא עושה. אבל ריבון שלום, אתה יודע ש... אני יודע, זה אותך לא מעניין, לא מעניין. שמעתם? זה יסוד גדול בעולם. אותך לא מעניין. מי אתה בכלל שתחשוב מה אני חושב, מה אני... להבדיל מיליוני הבדלות. סתם, אני אומר, בן אדם עשה במחשב משהו. תגיד, למה תכנת אותי כך? למה תכנת אותי כך? אתה תחליט עליי מה אני... תגיד, אתה מחשב, אתה תחנת. אני רוצה לתכנת אותך כך. אצל בורא עולם, גזור הכל. הכל. הכל, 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 הכל. בכל מכל כל. אצלנו אין ידע מה יהיה, מה לא יהיה. תפילות. תפילות, זעקות, בקשות, צדקות, מעשים טובים. אולי יחוס, אולי ירחם, אולי... זה העבודה שלנו. זהירות, יש לי תאווה בשום פני ואופן. אני שובר את עצמי. אני בוכה, אני מתחנן לבורא עולם. תרחם עליי. אני לא רוצה לעשות את הדבר. אז זה נגד רצונך. כן? אבל יצרה. לא מעניין. חביבי זה. אבל אתה יודע על ריבונו של עולם. זה לא מעניין אותך. אתה תתנהג... כלא יודע כלום, ואתה תעשה מה שבורא עולם צריך, מה שקדוש ברוך הוא רוצה ממך. הכל מתוכנת. הכל, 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 הכל. זה קצת אמונה עמקית, פנימית. ואם אדם יגיע לאמונה הזאת, שלב כל ימיו, לא ירגיש כמעט, כמעט, שום צער מה שקורה. Une question de Halakha, besoin d'un conseil personnel, avec le service Question au Rav, les rabbanim de Torah Box sont à votre disposition 24h sur 24, 6 jours sur 7, pour vous répondre et vous aider sur tous les sujets. Shabbat, couple, cacheroute, conversion, loi de deuil. Question au Rav. C'est 13 000 questions reçues chaque année et répondues par écrit sur le site Torah Box et par téléphone. Un appel reçu toutes les 4 minutes. Question Rav, un service exceptionnel, gratuit pour vous.